בעזרת השם, חברותא בנפלאות, גיליון, ל"ג בעומר, פרשת בהר, תשפ"ד, ואנחנו נלמד עכשיו את פרקי אבות. יש לנו מדור קבוע על פרקי אבות בחודשי הקיץ, בהם אומרים פרקי אבות, במיוחד בין פסח לשבועות. עכשיו אנחנו בפרק ד', לומדים את משנה ט'. רבי יונתן אומר, כל המקיים את התורה מעוני, סופו לקיימה מעושר. וכל המבטל את התורה מעושר, סופו לבטלה מעוני. כן, אז הפשט הפשוט של המשנה, בשביל הפשט הזה כדאי להסתכל בפירוש רבנו עובדיה מברטנורא, לא, הוא לא מצוטט כאן, אז אני פותח את זה רגע בפנים. שוב, אנחנו בפרקי אבות, פרק ד', משנה ט'. דרך אגב, החלוקה למשניות היא משתנה בסידורים שונים, אז כאן לפי החלוקה קלאסית וגם בסידורים של חב"ד ותהילת השם. אז כתוב ככה, רבי, עוד פעם, כל המקיים את התורה מעוני, סופו לקיימה מעושר, מפרש רבנו עובדיה מברטנורא, הברטנורא, המקיים את התורה מעוני, שהוא דחוק למזונות. זה לא, לא קל לו, כן? הוא מתבטל ממלאכתו כדי לעסוק בתורה. מה שנקרא, הוא גונב, כן? הוא אומר, אני מקיים את התורה למרות שזה קשה לו, כאילו עכשיו הוא יהיה, יש לו את הברירה עכשיו, הוא יכול להוסיף, לקחת עוד משמרת בעבודה, להביא הביתה תלוש משכורת יותר גדול, או להצטמצם קצת, ועכשיו במקום זה לבחור ללכת לשיעור תורה הקבוע שיש לו בבית כנסת, אז הוא בוחר את זה, למרות שהוא לכאורה על חשבון הפרנסה, ונקרא מקיים את התורה מעוני, סופו לקיימה מאושר. יזכה, בעזרת השם, יזכה לשפע רב, וכל המבטל את התורה מעושר, אומר ברטנורא, מחמת רוב ממון, צריך ליתן ליבו פעם לכאן ופעם לכאן, ואין לו פנאי לעסוק בתורה. הוא עסוק, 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 כל הזמן בעסק, אין לו פנאי לעסוק בתורה, אז אוי ואבוי, סופו לבטלה מעוני, הוא יפסיד את ה... אם העושר גורם לך ביטול תורה, אז אולי לא שווה העושר הזה. טוב, יש כאן דיון מעניין במפרשים, שהרי איננו הרואות שזה לא תמיד כך. בסדר, מוזמנים לעיין במפרשים, אבל גם בגלל הקושי הזה, אז יש פירוש מאוד יפה בספר מדרש שמואל. מדרש שמואל, המחבר נדמה לי שמו רבי שמואל דיוזידה, שהוא בדור של תלמידי הארי הקדוש בצפת. ספר מדרש שמואל, ספר נמצא גם בחלק מהמאגרי מידע היום במחשבים, ספר גדול על פרקי אבות. מה שמאוד יפה בו, שהוא בעצם, כמו סוג של אנציקלופדיה, זאת אומרת, הוא מביא, הוא אוסף, מלקט, המון המון מספרים שהיו לפניו, ולכן יכול להיות על משנה אחת שהוא יפרש אותה ב10 פירושים שונים, כן, הוא מביא מפה ומפה, וגם מביא משלו כמובן, ספר, אחד מספרי הספרים החשובים על פרקי אבות, ואז הוא אומר ככה, כתוב פה, מדובר פה על עוני ועל עושר, אז יש לנו כלל, שהגמרא אומרת, כתוב בגמרא, או בגמרא במסכת נדרים, אין עני אלא בדעת, ממילא גם לצד ההפוך, אין עשיר אלא בדעת. כלומר, העניות והעשירות, יש כמובן עוני ועושר כפשוטו, אבל העניות שבאמת מי שעני, מי שיש לו, שהדעת שלו היא דעת ענייה, אין לו דעת. לבן אדם בור ועם הארץ, בן אדם בלי, בלשון המקובלת, בלי השכלה, או בן אדם שאין לו דעה, אז זה העניות אמיתית, זה העני אמיתי. ואין עשיר אלא בדעת. מי זה עשיר? יש לנו גם בפרקי אבות, איזה עשיר שמח בחלקו, זה נכון. אבל עכשיו אין עשיר אלא בדעת, שוב מי שיש לו עושר של דעת, של רוחב דעת, של העמקת הדעת, של עוסק בתורה ובדברים חשובים, אז הוא נקרא עשיר. אז לפי זה איך הוא מפרש את המשנה? כל המקיים את התורה מעוני הדעת, מה זה מקיים את התורה מעוני? שיש לו עוני דעת, מה הכוונה? אני קורא בפנים את לשון המדרש שמואל. אם היות, למרות שהוא אינו יודע בתורה, הוא מקיים מה ששמע, הוא ידע. זאת אומרת, הוא לא יודע הרבה. הוא איש מאוד מאוד פשוט. הוא לא יודע הרבה, הוא לא למד, לא יצא לו ללמוד, אין לו איזה, לא בן אדם, אין לו שכל מבריק כל כך. אז הוא הולך לרב, הוא שואל מה צריך לעשות, מה שאומרים לו, הוא עושה. אז הוא מקיים, הוא משתדל מאוד לקיים את התורה פה, לפי זה מדובר בעיקר על קיום המצוות בפועל. גם למרות שהוא עני בדעת, אבל הוא מתאמץ. סופו לקיימה מאושר. אז איך הוא אומר, סופו לקיימה מאושר דעתו יתברך, שהוא ישפיע עליו מחוכמתו. הקדוש ברוך הוא ייתן לו אצל הקדוש ברוך הוא יש אושר אינסופי, הוא ישפיע עליו אושר של דעת.
כי ראשית חוכמה יראת השם. הוא מתחיל, זה פירוש מאוד יפה גם בפסוק, ראשית חוכמה יראת השם. אם יש לך יראת שמיים, שזה אתה מקיים את התורה עם מה שאתה יודע, זה ההתחלה של חוכמה, בסוף גם תזכה לחוכמה. אז שוב, כל המקיים את התורה מעוני, למרות שהוא עכשיו עני בדעת, הוא יזכה בסוף לאושר הדעת. וגם הפוך, כל המבטל את התורה מאושר, מה הכוונה? שהוא יודע, יש לו עשירות, כמו דואג האדומי והוא רשע גמור. זאת אומרת, יש פה אחד שהוא למד הרבה תורה והוא רשע גמור. אז זה נקרא שהוא מבטל את התורה מאושר, יש לו עושר, לכאורה הוא יודע תורה. מה יהיה סופו? סופו לבטלה מעוני, שתשכח ממנו. אז הוא מביא שבגמרא מסכת סנהדרין, אז משתמע באמת שמה בגמרא, פרק חלק מה שנקרא דף קו, שדואג שכח את תלמודו. דואג אדמי הוא הדוגמה למישהו שהוא נקרא אביר הרועים, ולפי הפרשנות של חז"ל, הכוונה שהוא היה גדול בתורה, דואג האדומי, ואין לו חלק לעולם הבא, והוא שכח את תלמודו. חיל בלע ויקיענו, כל העושר שהיה בו הוא הוציא. אז שוב, כל זה הפירוש יפה יפה של בעל מדרש שמואל. עכשיו, בספר ליקוטי תורה, אדמור הזקן, מציין בפירוש את הפירוש הזה של המדרש שמואל, ועל גביו הוא בונה עוד קומה מאוד חשובה. עד עכשיו מה הסברנו? מה זה אני בדעת? אני בדעת זה שבן אדם שאין לו הרבה, אין לו הרבה ידיעות, אין לו IQ קבוע, כן? הוא לא כל כך חכם. זאת אומרת, עכשיו, זה בעצם עניות דעת לחיסרון. אומר אדמור הזקן, יש גם עניות דעת שהיא לגמרי חיובית. מה הכוונה? אמונה. עכשיו אנחנו לוקחים את הביטוי דעת ואמונה. שני המושגים האלה. מה היחס ביניהם? דעת, זה כן, דע את אלוקי אביך, כולם ידעו אותי למקטנם ועד עולם, כך כתוב בעתיד לבוא, מלאה הארץ דעה את השם. זה השירות של הדעת. אבל האמונה, עצם האמונה, היא מתחילה עוד בלי דעת. האמונה לא, היא לא בנויה על גבי הדעת, אלא גם עוד כשאין לי דעת, אז אני מתחיל באמונה. אמונה זה עניות חיובית. האדמו"ר הזקן אומר את זה בהקשר של מצה. כן, אנחנו עכשיו אחרי פסח, עברנו את פסח שני, אז כתוב שמצה היא נקראת לחם עוני. מה זה לחם עוני? כי המצה היא מאכל האמונה. והאמונה היא נקראת ענייה. למה היא ענייה? שוב, זה ענייה למעליותה, ענייה לטובה, כי ענייה זה בלי דעת, זה לא בנוי על דעת, זה קודם כל מתחיל כמו תינוק, כמו שמסבירים על המצה, שהמצה זה כמו, כתוב, שהתינוק, ברגע שהוא טועם טעם דגן, אז הוא יודע לקרוא אבא. מה זה לקרוא אבא? לקרוא אבא זה אמונה, בלי ידיעה. כשקטן אומר אבא, זה אמונה ודאית, פשוטה, תמימה, אני מאמין. כן, היום הרבה יהודים אומרים, אני מאמין. כן, אני מאמין. במה הוא מאמין? בקושי יודע, לא זכה ללמוד תורה. יש לו, הוא עני בדעת, אבל האמונה היא אמונה ממה שהיא לא פונקציה של הידיעה. היא מתחילה, כאילו, מתחילה בלי ידיעה, מתחילה באמונה בקשר מאוד מאוד יסודי של דבקות בהשם. אז זה המצע שנקראת לחם עוני. אבל התכלית זה לא להישאר עניים בדעת, אלא על גבי העוני הזה, כל המקיים את התורה מעוני, כל מי שיש לו, כך הוא מסביר את מור הזקן, כל מי שיש לו את בחינת האמונה, שהוא עני בדעת, והאמונה הבסיסית הזאת בלי כלום, כביכול בלי תוכן, אז הוא זוכה בסוף, התכלית, להגיע, וצריך לעבוד על זה גם, להגיע מתוך האמונה אל הידיעה. דע את אלוקי אביך. מתחילים באמונה, כמו פסח, מתחילים באמונה, ואז צריך להתחיל למלא את הדעת. דע את אלוקי אביך, ולהיות עשיר, סופו לקיימה מאושר, שזה, אם כבר דיברנו על פסח, אז זה דעה במתן תורה. אתה הוראת לדעת כי השם הוא האלוקים. עכשיו יש כאן ציטוט מאדמור הזקן, תחילת העבודה צריך להיות בבחינת אמונה לבד דווקא. זה עניות, מה שאמר. עניות חיובית. וממנה יבוא אחר כך לבחינת הדעת, שהוא השגת פנימיות התורה. כמאמר רבותינו ז"ל, כל המקיים את התורה מעוני, סופו לקיימה מאושר. שוב, אז כל זה, מה שאדמור הזקן אומר בקוטי תורה, פרשת ויקרא, עוד מקום שמוסבר בספרים של הרב, זה בסודות מן הסדר, יש שם הפסקה שנקראת לאכול אמונה, אפשר להסתכל, מוזמנים להסתכל שם. עכשיו, המכה בפטיש פה, זה עוד רעיון שבנוי על זה, וזה בהקשר לתפילה. כן, דיברנו על אמונה ודעת, עכשיו אנחנו לוקחים את זה בהקשר לתפילה, וזה לפי התוועדות י"ט כסלב האחרונה, שהרב אמר ככה. כתוב, על תפילה כתוב, שיש תפילת עני, כן, תפילה לעני כי יעטוף.
לפני השם ישפוך שיחו, זה ביטוי מאוד מאוד חזק, וכתוב בזוהר שהתפילה לעני, התפילה הכי מעולה, היא התפילה שקודמת לכל התפילות שבעולם, תפילה לעני כי יעטוף, היא עוטפת את כל התפילות ולוקחת אותן איתה. אז באמת יש תפילה, זה מוסבר שיש תפילת עני ויש תפילת עשיר, אבל כרגע אנחנו בעניין של תפילת עני. מה זה עניות? עניות זה שוב, שאני מתפלל מתוך אמונה פשוטה. אני לא חושב עכשיו, אני לא בא עם איזה נכסים גשמיים, רוחניים, גם אם יש לי כל מיני, אני יודע אולי תורה, אני עושה מצוות, יש לי אולי כל מיני מדרגות, לא, לא, אני מתפלל דווקא כמו ילד קטן, כן, מופיע גם בפוסקים, שבכוונות של התפילה, לגבי הכוונות, שמובא, נדמה לי בשם רבי שמשון מקינון, נדמה לי מבעלי התוספות, ככה מובא במשנה ברורה אפילו, שאחרי כל ההשגות שלו, אחרי כל המדרגות, הוא היה מתפלל כמו ילד קטן. יש תפילה, ופה זה לא רק כמו ילד קטן, אלא כמו עני. עני, אני מתפלל מהמקום הנמוך שלי. כן, תפילה לעני, כתוב בפירוש בהלכה, שלא לעמוד על מקום גבוה ולהתפלל. כשאנחנו מתפללים, אנחנו דווקא יורדים אל המקום הנמוך שלנו, אל המקום של העניות, אל המקום של האמונה. צריך להתחיל מהעניות הזו. כן? לקיים את זה מעוני. להתחיל מהעניות, מנקודת האמונה. אבל, זה כאילו זה הבסיס של התפילה, תפילה לעני. אבל על גבי זה מגיע עשירות. זאת אומרת, עשירות שהיא בנויה על בסיס חשוב של עניות. מה זה עשירות פה? תפילה מתוך דעת שלמה, תוך בהירות. וזה, כמו שכתוב, בעיקר מדגישים את זה בחסידות, בחסידות חב"ד, שההכנה לתפילה זה כן עיסוק של דעת. זה דעת. לפעמים בן אדם מתפלל בעת צרה, אז הוא זועק בלי להכין את עצמו, אבל מה שרצוי זה לבוא לתפילה, כן, חסידים הראשונים היו שוהים שעה אחת ומתפללים, לבוא לתפילה מתוך הכנה, וההכנה הראויה לתפילה, יש כמה וכמה הכנות, יש תפילה במקווה וכולי, אבל לענייננו, ההכנה החשובה לתפילה זה התבוננות. מה זה להתבוננות? כן, לוקח איזה עניין פנימי, מתבונן בו, דע לפני מי אתה עומד, כן, התבוננות. אז כתוב למשל, אתה יכול גם לקרוא איזה כמה שורות, נגיד בספר התניא, כדוגמה, להתבונן בהם, או לפעמים יכול להיות שאתה, בהכנה לתפילת שחרית, אתה עושה את זה כבר בלילה, אתה מתבונן, לומד איזה מאמר חסידות, איזה תוכן אלוקי, זה נקרא עשירות. אז התפילה היא מורכבת מרובד בסיסי של עניות, שזה אמונה, ועל גבי זה מגיעה עשירות של הדעת, התבוננות עשירה. ואנחנו מסמיכים את זה על המשנה פה, המשנה מדברת על תורה, אנחנו לוקחים את זה גם לתפילה. כל המקיים את התורה מעוני, סופו לקיימה מאושר, שנזכה לזה בעזרת השם יתברך.